למה? כי יש דמות חדשה. יכול להיות. הלאה. כאן שתהיה דמות חדשה. אוי, איזה כועס אני. למה אני כזה כועס? נו, תעלה כבר יום. נו, אמא, גם אותי עכשיו אני לא הזמן שלי, אולי יש בעיה באינטרנט או משהו. אין, זה פשוט חדש, זה למה. אבל בכל זאת שלוקח לי זמן.